החתם סופר, זכותו תגן על כולכם, אמן. היה איש אלוקים קדוש, צדיק יסוד עולם, מלאך, מלאך. החתם סופר, יש לו שותים, יש לו דרשות על התורה. היה ענק שבענקים, רבה של פרשבורג. תקשיבו מה היה איתו. כשהוא היה צעיר לימים, הוא היה דרשן, צדיק, תלמיד חכם. רב קהילה, רב זהו, בסוף היה רבה של כל פרשבורג. אבל בתחילתו, שם בהונגריה, הגיע איזה קצין גוי, אמר לו, תקשיב טוב, אתה נותן פה דרשות? אמר לו, כן. אמר לו יופי, אתה מלמד את הרבים? אמר לו כן. אמר לו יופי, אתה תלמד גם אותי. אמר לו, מה יש לי ללמד אותך? אומר לו, לא, אני לא, לא רוצה ללמוד תורה. אני רוצה תלמד, תלמד אותי יידיש, זה השפה שלכם פה. של, של היהודים בחוץ לארץ, של אשכנזים, יידיש הם מדברים. אני רוצה ללמוד יידיש. חצי שעה איתך כל יום, כבוד הרב. עכשיו, הרב מנסה להתחמק. איזה חצי שעה? ביטול תורה. א', ב', אתה יודע, לפי היידיש, לא יודע. הוא אומר לו, אני רוצה שתלמד אותי. ההוא מנסה להתחמק הרב, והוא לא נותן לו. הוא אומר לו, שמע, טוב, זה כרוך בפיקוח נפש. אתה מלמד אותי. הוא אומר לו, אני אתן לך תלמיד, אני אתן לך מישהו. זה מישהו, תשלם לו כסף. אתה. לא הייתה ברירה לרב, הוא לימד אותו כל יום, את הגוי הזה. 12 עד 12 וחצי. והחתם סופר כל לילה אומר, בורא עולם, מה זה? למה הדבר הזה התגלגל ונפל עליי? שאלה פשוטה, אז למה הוא עושה חשבון נפש, מותר לו. שואל, למה? אולי עשיתי איזה עבירה, אולי משהו? זה חשבון, נפש, נקרא. כל הילה, הרב עושה חשבון נפש. הוא אומר, הרב אומר, חודשים על גבי חודשים אני יושב עם הגוי הזה, ואין לי ברירה, אני מאיר לו פנים, מלמד אותו. נותן לו לאכול עוגייה, נותן לו שתייה. יושב, למד אותו, מה אני אעשה? כך גזר, גזר עליי בעולם, אני מקבל באהבה. אחרי זה תקופה של שמונה חודשים, תשעה חודשים, הגוי אמר לו, זהו, עד כאן מספיק. אני מרגיש שאני כבר יודע את השפה פחות או יותר. תודה רבה, כבוד הרב, נעלם. הרב אומר, התקופה הזאת עם הגוי הזה, שנים רבות מלווה אותי התקופה הזאת, למה? מה עשיתי? למה זה התגלגל עליי? אולי גלגול קודם, אולי עשיתי חשבון נפש, לא הצלחתי למצוא. תקשיבו טוב מה קרה איתו. עברו למעלה משלושים שנה, הסיפור נשכח. הרב יושב כבר בבית דין, פוסק לאנשים, פוסק לימינה, ב... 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 שמאלה, פוסק לחובה, לטובה. באים שני יהודים, בעלי עסק, ראובן ושמעון. ראובן איש רם העללים, אכזר מאוד, שגנב ים כסף מהשותף שלו שמעון. שמעון הזה בא, אומר לבית הדין, תקשיב, הבן אדם גנב אותי. בן אדם זייף פה, עשה ככה, לקח לי כסף, גנ... עשה בלאגן. הכניסתי לחובות, ברח, נעלם, הנה הוא פה, ראובן, דין, דין תורה. הרב יושב על הדין תורה הזה, לא הייתה ברירה, הוא חייב את הראובן הזה, את האיש הרע הזה, במלא מלא מלא, מלא כסף. אמר לו, את כל הכסף מחזיר לו לשמעון. אתה חייב. ההוא התעצבן, פרץ בתוך בית הדין, אמר לו, אתה תקבל את מה שהתורה גזרה. אמר, אין שום בעיה. יצא משם. אמר, אני אטפל ברב הזה. מה עשה היהודי הזה? תראה מה זה יהודי שנפגע, איזה מסוכן זה. הלך למשטר שם של הגויים, אמר להם, תקשיבו טוב, יש פה רב גדול מאוד, שהוא משתף פעולה עם האויב, הוא חותר תחת המדינה, הוא רוצה לפגוע בצבא פה, במשטר פה. מי זה? מה הוא אמר להם? זה רבי משה סופר. החתם סופר. בדבר כזה זה מגזר דין מוות, אין סיפורים. תפסו אותו ישר לכלא, הוא לא הבין מה קרה. הוא יושב בכלא, הוא לא מבין מה קרה. עד שסיפרו לו... שהוא יושב בכלא הולך להיות נידון על זה שהוא בעצם חתר תחת המדינה ועל דבר כזה גזר דין מוות. הוא יושב, הוא לא מאמין. מגיע יום המשפט, בתקופתם אדם נכנס למשפט, כל הצבא, מלא מלא אנשי צבא מסביב לכל האולם עם חרבות. רק להיכנס, לראות אותם, אתה נופל ומת מהפחד. חרבות כולם. החתם סופר עומד. ומתחילים שלושה שופטים, אחד באמצע כזה גדול, שניים מהצדדים קטנים, קצת יותר נמוכים ממנו בכיסאות ומתחילים את הדין, אתה משה סופר, כן, אתה פה בקהילה הזאת, כן, טח, טח, מתחילים לשאול אותו שאלות יש עליך תביעה, ככה אתה הצעת, והשמועה, ההוא הביא עדים, הביא עולם, שילם כסף, מה הוא לא עשה נגד הרב? הרב, רואים שהמציאות של המשפט הולכת כנגדו פתאום השופט הגדול אומר, תעצרו את המשפט הפסקה, תכניסו לי בבקשה את הנידון לתוך החדר הפנימי אני רוצה לשאול אותו כמה שאלות. החתם סופר נכנס פנימה, מסכן, כולו אזוק. יושב שם בפנים, והשופט המרכזי נכנס פנימה. מפחיד. מסתכל עליו, משה, כבוד הרב, הוא אומר לו. תסתכל לי בעיניים. אתה מכיר אותי? אומר לו החתם סופר לא. תנסה להיזכר. אומר לו לא, אה, הוא לא, את הכובע. אוריד את הגלימה, אומר לו סכל טוב, אתה לא זוכר אותי? אומר לו לא. אומר לו כבוד הרב, לפני למעלה משלושים שנה אתה לימדת אותי יידיש? הייתי קצין גוי. תדע לך כבוד הרב, על הארת פנים שהארת לי וכיבדת אותי? לא פעם ולא פעמיים. ימים על גבי ימים, חודשים על חודשים. תדע לך, אתה הולך לגזר דין מוות. אבל אני השופט הגדול, מה שאני אומר ככה יהיה. אני מוציא אותך ממוות לחיים כבוד הרב. לפני שלושים שנה, הייתה לי טובה, אני מחזיר לך אותה היום. החתם סופר אומר, ישבתי והתחלתי לב� ואמרתי, ריבונו של עולם, שלושים שנה אני יושב עם למה בראש, ומחפש את החשבון נפש האמיתי, מה זה? למה שמגלגל עלי את זה? והיום אני מבין שלפני שלושים שנה הקדוש ברוך הוא יצר לי את התרופה, ברא לי תרופה למכה שתהיה עוד שלושים שנה. הוא מציל אותי ממוות לחיים. על זה אמר דוד המלך, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. מתי המשפטים של השם? משפטים זה דינים, קשיים, כאבים. מתי הם אמת? שהם צדקו יחדיו, כשאתה מחבר את הפאזל. הופה, הנה זה הזנב, הנה זה הרגליים, הופה, זה סוס, הופה. אתה רואה את כל הפאזל. אומר דוד המלך, כשאתה רואה את כל התמונה, אתה רואה את כל התמונה, אתה אומר, וואי! כמה פעמים זה קרה לבן אדם? אה, נכון, באמת זה לטובה. אה, כן, כן. הכל לטובה, חבר'ה. ויש מישהו שמשגיח עלינו. אוהב אותנו. מי שרוצה, מי שרוצה גאולה, צריך את החתם סופר הזה, חבר'ה. אהיה אה, אשר אהיה, תזכרו את זה. אתה רוצה שאני אהיה אית שאני אהיה במוח של הכל הזה, תכניסי אותי אצלך, בבישולים, בקניות, במבחנים, בעבודה, בישיבה, בצבא, בכולל, איפה שאתה לא הולך, בכדורגל, מה אתה לא עושה בחיים שלך? תכניס אותי. בנפילות שלך, בשמירת הברית, בעניינים, בצניעות, תכניסי אותי. קח אותי איתך.